למה בחרת להקפיא ביציות? מה זה למה בחרתי? אני אשת קריירה, הנשמה שלי. אני, you know, הביציות צריכות לעבוד בשבילי, לא אני בשבילם. אני מקפיאה ביציות, כי אני לא בשלה כרגע להיות אימא. אמא שלי דחפה אותי לעשות הקפאת ביציות. כנראה את מאוד מאוד בררנית. דורשת דברים שאת משהו שלא נמצא ולא קיים. אני בת 35 היום, עדיין לא בזוגיות. יש פה שעון שמתקתק. לא משנה איך תסתכלי על זה, יש פה שעון שמתקתק. אל תבלבלו להן בביציות, שחררו להן את הרחם. נשות דור הוואי לא ממהרות לשום מקום, והטכנולוגיה שם כדי לקנות להן עוד זמן. שלום. דניאל, מה העניינים? תגיד, דוקטור, עכשיו שהקפאתי וזה שם במינוס 195 מעלות, מה עכשיו על? הביציות שם מוקפאות. כן. והן יכולות להיות מוקפאות שנים רבות. אוקיי. המטרה שלי, שבכלל לא תבואי להשתמש בהן. כן. קומה 5. יחידת IVF, בי שפיר. דניאל, עיתונאית בת 35, בחרה לתעד כל שלב בדרך. הרגע המיוחל הגיע, קיבלתי סוף סוף מחזור. היא חשפה בסדרת רשת את תהליך שימור הפוריות שעברה. זה לא היה רעיון טוב לבוא לפה לבד. אני, כשיצאתי למסע הזה, מאוד רציתי לצייר אותו כמשהו קליל, ובונה, אתם חייבות לשמוע, כאילו, זה זה. והאמת היא שככל שהתהליך התקדם, אני עשיתי שני סבבים, גיליתי שזה לא כזה קליל. יום רביעי שוב בדיקות. בסדר, גמור. התהליך כרוך בהזרקת הורמונים במשך כשבועיים כדי לגרום לגוף לייצר מה שיותר ביציות. נורא חששתי מההזרקה הראשונה הזאת, זה היה טקס שלם. נורא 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 פחדתי. זה כל כך מאיים הדבר הזה, ואז את לא זוכרת ואת פוחדת לעשות טעות. כל כמה ימים בדיקות דם ואולטרסאונד וגינלי למעקב אחרי מצב הזקיקים בגוף, תזמון הביוץ בעזרת זריקה נוספת, ובסופו של דבר שאיבת הביציות תחת הרדמה מלאה. כל התענוג הזה גם כרוך בתשלום של עשרות אלפי שקלים. זה תהליך סופר פריבילגי. ההורמונים יקרים בטירוף. אני משלמת באזור ה-25,000 שקלים לתהליך הזה. זה כל אוסף המזריקים של פעמיים. אלישבע חזרה קצת אחרי גיל 30, מטיול ארוך במזרח, לא בדיוק רווקה מבוגרת. כל זה נכנס לגוף שלי פחות או יותר. יחד עם אסנת אחותה הצעירה ממנה, הלכו להתייעצות עם רופא. הייתה אצל ממש אצל רופא מומחה שדי שמחתי עליו, ואני נכנסתי ושאלתי אותו מה הוא אומר על הקפאה, ואז הוא אמר לי, מה זאת אומרת לעשות אתמול? אני מאוד אחת כזאת של להיות בשליטה תמיד, אז כאילו, יש לי שליטה על החיים שלי, יש לי שליטה על הבחירות שלי, וזה מאוד מעודד. זאת אומרת, שיש את תעודת ביטוח כזאת שיש לי, אם אני רוצה להשתמש בה, אני אשתמש בה, אם לא, זה גם בסדר. קצת נפוחה. קצת פה. למחרת הראיון, אחרי שבועות של בדיקות וזריקות, הגיע יום שאיבת הביציות. אז תחזיקו לי אצבעות. לא פחות מ-13 ביציות נשאבו מגופה של אלישבע. אז זהו, אני יחסית אחרי, הפעם היה קשה קצת. כאן בכל מכל מוקפאים אלפי עוברים ואלפי ביציות. כלומר, אלפי ילדים בפוטנציה נמצאים כאן במינוס 196 מעלות. זאת הטמפרטורה שבהם התהליכים הביולוגיים נפסקים, ולמעשה אנחנו עוצרים את השעון הביולוגי. בישראל מותר להקפיא ביציות מגיל 30 ועד גיל 41. השנה חזינו בעלייה של 60% במספר טיפולי הקפאת ביציות שאנחנו עושים בהדסה, יחסית ל-2019. יש לך הסבר לזה? אני חושב שיש הרבה יותר מודעות באוכלוסייה לנושא של ירידת הפוריות עם הגיל. אנחנו עובדים על זה מאוד קשה, גם ברבי ההסברה לציבור, גם בהסברה לגינקולוגים בקהילה, שיביאו את המידע הרפואי למטופלות. ידכן אתכם איפה עומדת התביעה שלנו, אז אחרי שהגשנו את התביעה באוגוסט עם 3 נשים, הצטרפו עוד 9 נשים. לפני 10 שנים בדיוק, אישרו בארץ להקפיא ביציות מסיבות חברתיות, ולא רק בגלל צורך רפואי. החוזר מנכ״ל הזה מופנה אל קופות החולים, ומבקשים להעביר לידיעת כל הנוגעים בדבר במוסדכם. מה זה אומר? 12 נשים תובעות עכשיו את קופות החולים, כי איש לא עדכן אותן על שינוי המדיניות. הייתי יודעת על זה לפני 10 שנים, ברגע שהיו אומרים לי, אני הייתי הולכת ומקפיאה ביציות. קרן ושלומית היו בסוף שנות ה-30 כשאושר הליך ההקפאה, אבל הן שמעו על זה באיחור מהתקשורת.
לפני 10 שנים בערך ראיתי בתוכנית בוקר משהו על הקפאת ביציות. לא ידעתי מה זה אומר, כמובן שלא הכרתי את עולם ההפריות, אבל שאלתי את רופאת הנשים שלי, שהכירה אותי כבר, וידעה את הרקע שלי, וידעה שאין לי בן זוג. שאלתי אותה על הקפאת ביציות, והיא אמרה לי, עזבי, את עוד צעירה. רופא לא יכול למנוע מאישה לקבל את המידע שרלוונטי לגביה, ובדיוק, בדיוק על זה התביעה שלנו. אם היו אומרים לי, הייתי חוסכת לעצמי את כל הטיפולים שעברתי, שאני כבר מנסה 4 שנים, וזה עדיין לא הצליח. ופשוט מקפיאה ביציות, הייתי יכולה להיות עכשיו עם ילד בן 3 לפחות. עכשיו אנחנו נכנסים לקודש הקודשים, בסדר, מקום הכי שמור. וואו. תסתכלי, אני פותח, רואים מהר, כי זה קפוא הרי בחנקן נוזלי, הטמפרטורה כאן היא מינוס 196 מעלות. אוקיי. אנחנו פותחים קצת, מסתכלי, תגידי עליהם שלום, שלום. טוב. ונסגור, טוב? אוקיי. 3, 2, 1. ושלך יהיה באזור. וואו. וואו. מה זה, עם השם שלי? כן, השם שלי? כן, תסתכלי, אם את רואה, את רואה שיש לכל אחד שם? כן. אז ככה אנחנו יודעים למי שייך, זה שם, ובתוכו מאובטח, וכתוב גם תעודת זהות. וואו. וכך לכל, ממש כל בצית ובצית יודעים עליה את כל הפרטים, איפה היא ומה היא. חמודות שלי, שיהיה לכן כיף, יש לכן חברות משחקות, ושמת אותן בחברה טובה. הן בבידוד. הן מאוד אוהבות לפטפט, אז... הן בבידוד. שלך לפטפט? לא. כן. בעבר השתמשנו בשיטת הקפאה אחרת, קראו לזה הקפאה איטית, בשימוש במכשיר הזה, מכשיר שנקרא פלאנר, ואחוז ההצלחה היה מאוד נמוך. לדוגמה, ב10 שנים הראשונות של הקפאת ביציות בעולם, היו 5 ילדים בכל העולם. עם הכנסה של השיטה שראינו, שיטת הזיגוג, הויטריפיקציה, שיעורי ההצלחה עלו לאין שיעור. מה הסיכוי שלי באמת לראות ילד? אוקיי, אז שאלה מצוינת, בסוף צריך לזכור שאנחנו מדברים על סטטיסטיקה. נכון. אז כשאנחנו מדברים על הקפאת ביציות, יש 2 גורמים עיקריים שקובעים את הסיכוי הצלחה. הדבר הכי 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 חשוב זה הגיל. והדבר השני זה כמות הביציות. ככל שאת עושה את זה בגיל יותר צעיר, וככל שיש לך יותר ביציות, הסיכוי להשיג ילד הוא יותר גדול. כשאנחנו מדברים על הקאט-אוף, הוא בערך גיל 35, ששם רואים את השינוי העיקרי. ואם את עושה את זה בגיל יותר מבוגר, אם את עושה את זה לקראת גיל 39, 40, אז גם 20 ביציות לא ייתנו לנו יותר מ-30% סיכוי לילד. אז במקרה שלך, דניאל, בגלל שהקפאת בגיל 35, אז הסיכוי הוא סך הכל סיכוי טוב. אנחנו יודעים שאם מחפים בערך 12 ביציות לפני גיל 35, זה למעלה מ-50% סיכוי ללידת חי. כשיש יותר ביציות, כל ביצית מוסיפה עוד כ-8% לסיכוי לידת החי. יש סביב הדבר הזה המון סודיות וככה הסתרה ובושה אפילו. נשים לא ממהרות להגיד, כן, אני בתהליך של הקפאת ביציות, כן, אני מזריקה לעצמי הורמונים כל יום, כן, אני לא יודעת מה יהיה עם העתיד שלי מבחינה משפחתית וזוגית, אז אני עושה את הדבר הזה, את הפלן בי הזה. דניאל היא לא היחידה שנחשפה כדי להעלות מודעות לנושא. שורה של נשים מפורסמות מספרות על הבחירה להקפיא ביציות. ריכוז, נטלי, ריכוז, זה חשוב. גם הזמרת שפיטה שיתפה את העוקבים שלה באינסטגרם בתמונה מיום השאיבה. אבל מה דעתה על ילדים? וואי, זה גועל נפש. בכלל הקונספט הזה, מלא ילדים. נזלת. מחלות. נראה לך שבחורה, לייק מי, תראי את הגלם. אני לא יכולה שילד יקיע עליי. מתי כן תרצי ילדים, לדעתה? You could never know. אבל אחד הדברים שגרמו לי, yes, פתאום התחילה הקורונה ואמרתי, אוקיי. פתאום את חושבת על העתיד, על ההמשך, אללה יסתור מה הולך להיות, I don't know. רווקות בעידן הקורונה, כשהדייטים במצב הקפאה, אבל הזמן ממש לא, הביא נשים רבות לעשות מעשה. עד התהליך, כל פעם שהייתי צריכה לחשוב על מה יקרה אם אני לא אמצא, או עד מתי אני אתלה את ההחלטה הזאת במציאת בן זוג, הייתי יכולה לחטוף התקף חרדה. אם הייתי מוותרת על זוגיות, הייתי מביאה ילד לעולם. הייתי הולכת לבנק הזרע, אומרת, יאללה, אני רוצה להיכנס להיריון, סבבה. ממש, ממש לא, אולי הפוך. תהליך הזה גרם להסתכל על הדברים מחדש, לצאת מהלופ, לצאת ממצב של רווקות בכלל. אני לא רווקה, אני מקפיאה ביציות. אני אישה שעכשיו עושה הקפאת ביציות. ואז פתאום משהו נרגע ומשתחרר ואומר, אוקיי, זה יגיע כשזה יגיע, ובינתיים אני אעזור לעצמי לעשות כל מה שאני יכולה כדי ללכת בדרך הזאת יותר בשקט.